כל אחד איתם צריך לדעת, רבותיי. חודש אלול נכנס, וואי, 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 וואי. כמה אדם צריך להכניס לראש שלו? יש אנשים נבהלים מהמילה אלול. כאילו זרקו עליהם פגז. מפחדים מאלול, לא בקטע של מפחדים, מפחדים מהדין. מפחדים מהחודש הזה כי... אין לי כוח לימים האלה. צריך לרקוד ולהבין את המתנה הגדולה שניתנה לנו שאפשר לתקן. אפשר לשנות. תראו לעצמכם רבותיי, שברת, שילמת, אין תיקון. עשית עבירה, שומרים לך את העצרות. מה זה תשובה? מה זה תשובה? אין מילה כזאת תשובה, רבותיי. תדעו לכם, תשובה אין דבר כזה. אין דבר כזה תשובה. בשכל אין תשובה. תשובה זה לא הגיוני. דבר זה נשאל לחכמים, נשאל לנביאים, נשאל לתורה, נשאל הקדוש ברוך הוא. את כולם שאלו, מה? נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אדם חטא, מה דינו? שאלו לנבואה, אמרה הנבואה, נפש החוטאת, תמות. מה אתה רוצה? עבירה שימות. שאלו את החוכמה, אמרה החוכמה, חטאים תרדוף רעה. עשה הצרות שיוכל לחול, שיהיה לו צרות בחיים שלו. שאלו את התורה, אמרה יביא קורבן. שאלו את הקדוש ברוך הוא, את זה אף אחד לא יכל להגיד, רק יחידו של עולם משתבח שם על האדמה, יעשה תשובה ויתכפר לו. בשביל זה כתוב, בטרם ערים יולדו, בתחולל ארץ ותבל, בתומר שמות בני אדם. למה? למה לפני שנברא העולם נברא התשובה? יודעים למה? כי אם כבר היה נברא העולם, זה כבר הנהגה טבעית. בהנהגה טבעית אין דבר כזה תשובה. אין דבר כזה רבותיי תשובה. תראו לעצמכם רבותיי, באתי, לא באתי, אני חס ושלום. מישהו בא, שבר למישהו את כל האוטו. מרצדס חדשה, מיליון דולר. משהו, לא יודע איך קוראים להם, מח, וח, גח, מישהו אמר לי, לא יודע. שבוע שעבר באתי פה ביהוד, הייתי עם אשתי והילדים, ראיתי איזה אוטו. נראה, פותחים את הדלתות, עולה למעלה. אמרתי, מה זה, חללית נחתה פה? חללית ביהוד? אני לא ערב, זה BMW סדרה. איזה סדרה? מה אני רואה סדרות? אומר לי, לא, זה סדרה כזאת, זה 1,200,000. יעני כל אחד, זה רק שתי נושאים. יעני זה 600,000, זה 600,000. שם ירח. מה יש באוטו שיש 1,200,000? מה אתה נוסע על בית? מה, האוטו הוא לא נוסע? טוב, יהיה. אבל תתבוננו על מה, על מה אדם חי, על מה אדם שם את הראש שלו. אדם, זה נוסע וזה נוסע וזה. יראו ישרים ויראו וישמחו. כל אחד צריך לדעת, כשאנחנו נכנסים רבותיי למציאות של, של, של חודש אלול, של תשובה, שברת, שברת אוטו ששווה מיליון, אני יודע מה. אתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, תשמע אחי, מה זה מצטער? תן לי שנייה, אני מתוודא. ביי. מה זה? בוא, תן לי לתת. לא אתה, תן לי, אתן לך איזה שתיים, אני אשלח אותך לבית לוינשטיין לאיזה כמה שנים. שלום, מה אתה בלבל את המועה? תחזיר את האוטו לקדמותו, תביא לי אוטו חדש, תתקן, לא יודע מה תעשה. רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא פונה לאדם, לא שברת, שילמת. אנחנו אומרים את זה בבידוי של רבנו ניסים. אם תבקש לצרפי לי, כי מצרף כסף, לא יישאר ממני מאומה. אתה יודע מה זה אתה מת? מה הקדוש ברוך הוא אומר? כי הוא ידע יצרנו. אני מבין אותך, אני יודע מה עובר עליך. בוא, יש לי בשבילך עסקה הכי פשוטה פה. תעשה שלוש דברים הכי קלים שיכולים להיות. מה זה? כי אחור רואים לכם דברים ושובו אל אדוני, אמרו אליו כל תישא עוון וכתוב ונשלם אפרים שפתנו. מה אני רוצה ממך? מה? בית ישראל בא אדוני אלוהיך שואל מאימה אחים לירא את אדוני אלוהיך. מה אני מבקש? כחו. כחו אמרתי פעם בזיידת לשמי ראשי תיבות קבלה, חרטה וידוי.